מסע דבר אדוני אל ישראל ביד מלאכי. אהבתי אתכם, אמר אדוני, ואמרתם במה אהבתנו? הלא אח עשיו ליעקב נאום אדוני, ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי, ואשים את הרב שממה, ואת נחלתו לתנות מדבר. כי תאמר אדום רוששנו, ונשוב ונבנה חורבות. כה אמר אדוני צבאות, המה יבנו ואני אהרוס, וקראו להם גבול רשעה, והעם אשר זעם אדוני עד עולם. ועיניכם תראינה, ואתם תאמרו, יגדל אדוני מעל לגבול ישראל. בן יכבד אב, ועבד אדוניו, ואם אב אני, איה כבודי, ואם אדונים אני, איה מוראי, אמר אדוני צבאות, לכם הכהנים בוזה שמי. ואמרתם במה בזינו את שמך? מדגישים על מזבחי לחם מגואל, ואמרתם במה גאלנוך? באמורכם שולחן אדוני נבזהו, וכי תגישון עיוור לסבוח, אין רע? וכי תגישו פיסח וחולה, אין רע? הקריבהו נא לפחתך, הירצך אוי היישא פניך, אמר אדוני צבאות. ועתה חלונה פני אל וחוננו, מידכם הייתה זאת, היישא מכם פנים, אמר אדוני צבאות. מי גם בכם ויסגור דלתיים, ולא תאירו מזבחי חינם. אין לי חפץ בכם, אמר אדוני צבאות, ומנחה לא ארצה מידכם. כי ממזרח שמש ועד מבואו, גדול שמי בגויים. ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי, ומנחה טהורה. כי גדול שמי בגויים, אמר אדוני צבאות. ואתם מחללים אותו, באמורכם שולחן אדוני מגואל הוא, וניבו נבזה אוכלו. ואמרתם, הנה מטלאה והיפחתם אותו, אמר אדוני צבאות. והבאתם גזול, ואת הפיסח ואת החולה, והבאתם את המנחה, הארצה אותה מידכם, אמר אדוני. וארור נוכל, ויש בעדרו זכר, ונודר, וזובח מושחת לאדוני. כי מלך גדול אני, אמר אדוני צבאות, ושמי נורא בגויים. פרק ב'. ועתה עליכם המצווה הזאת, הכהנים, אם לא תשמעו, ואם לא תשימו על לב לתת כבוד לשמי, אמר אדוני צבאות, ושילחתי בכם את המארה, וארותי את ברכותיכם, וגם ארותיה, כי אינכם שמים על לב. הנני גוער לכם את הזרע, וזריתי פרש על פניכם, פרש חגיכם, ונשא אתכם אליו. וידעתם כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת, להיות בריתי את לוי, אמר אדוני צבאות. בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ואתקנם לו מורה, ויראני, ומפני שמי ניחת הוא. תורת אמת הייתה בפיהו, ועוולה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מעוון.
כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך אדוני צבאות הוא. ואתם סרתם מן הדרך, הכשלתם רבים בתורה, שיחדתם ברית הלוי, אמר אדוני צבאות. וגם אני נתתי אתכם נבזים ושפלים לכל העם, כפי אשר עיניכם שומרים את דרכי, ונושאים פנים בתורה. הלא אב אחד לכולנו, הלא אל אחד בראנו, מדוע נבגד איש באחיו לחלל ברית אבותינו? בגדה יהודה ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חילל יהודה קודש אדוני אשר אהב, ובעל בת אל נחר. יחרט אדוני לאיש אשר יעשנה ער ועונה מאוהלי יעקב, ומגיש מנחה לאדוני צבאות. וזאת שנית תעשו, כסות דמעה את מזבח האדוני, בכי וענקה, מאין עוד פנות אל המנחה, ולקחת רצון מידיכם. ואמרתם, על מה? על כי אדוני העיד בינך ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך. ולא אחד עשה ושאר רוח לו, ומה האחד מבקש זרע אלוהים, ונשמרתם ברוחכם ובאשת נעוריך אל יבגוד. כי שנא שלח, אמר אדוני אלוהי ישראל, וכיסה חמס על לבושו, אמר אדוני צבאות, ונשמרתם ברוחכם ולא תבגודו. הוגעתם אדוני בדבריכם ואמרתם, במה הוגענו? באמורכם, כל עושה רע טוב בעיני אדוני, ובהם הוא חפץ, או איה אלוהי המשפט. פרק ג'. הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפני, ופתאום יבוא אל היכלו האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפצים. הנה בא, אמר אדוני צבאות. ומי מכלכל את יום בואו? ומי העומד בהיראותו? כי הוא כאש מצרף וכבורית מכבסים. וישב מצרף ומטהר כסף, וטיהר את בני לוי, וזיקק אותם כזהב וככסף, והיו לאדוני מגישי מנחה בצדקה. וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות. וקרבתי עליכם למשפט, והייתי עד ממהר במכשפים ובמנאפים ובנשבעים לשקר ובעושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום ומטה גר, ולא יראוני, אמר אדוני צבאות, כי אני אדוני לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חליתם. למימי אבותיכם סרתם מחוקי ולא שמרתם. שובו אלי ואשובה עליכם, אמר אדוני צבאות. ואמרתם, במה נשוב? היקבע אדם אלוהים, כי אתם קובעים אותי? ואמרתם, במה קבענוך? המעשר והתרומה. במארה אתם נערים, ואותי אתם קובעים הגוי כולו.
הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, ויהי טרף בביתי, ובחנוני נא בזאת, אמר אדוני צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלידי, וגערתי לכם באוכל, ולא ישחית לכם את פרי האדמה, ולא תשקל לכם הגפן בשדה, אמר אדוני צבאות. ואישרו אתכם כל הגויים, כי תהיו אתם ארץ חפץ, אמר אדוני צבאות. חזקו עלי דבריכם, אמר אדוני, ואמרתם, מה נדברנו עליך? אמרתם, שב עבוד אלוהים, ומה בצע כי שמרנו משמרתו, וכי הלכנו כדורנית מפני אדוני צבאות? ועתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושר ישעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. אז נדברו יראה אדוני איש אל רעהו, ויקשב אדוני וישמע, וייכתב ספר זיכרון לפניו, ליראה אדוני ולחושבי שמו. והיו לי, אמר אדוני צבאות, ליום אשר אני עושה סגולה. וחמלתי עליהם, כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. כי הנה היום בא בוער כתנור, והיו כל זדים וכל עושר ישעה קש, וליהט אותם היום הבא, אמר אדוני צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף. וזרחה לכם יראה שמי, שמש צדקה, ומרפא בכנפיה, ויצאתם ופשתם כעגלי מרבק, ועשותם רשעים, כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם, ביום אשר אני עושה, אמר אדוני צבאות. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב, על כל ישראל, חוקים ומשפטים. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם, פן אבוא והכיתי את הארץ חרם. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא. והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. פן אבוא והכיתי את הארץ חרם.